היי, רציתי היום להראות איך למרוח לק בצורה הכי טובה שיש. וטוב, אז אני מורידה את המצלמה כדי שתראו. אוקיי, אז דבר ראשון, אם יש לכם לק, אז אני מציעה שתורידו את זה עם מסיר לק. לי יש אצטון שזה פחות טוב, שהוא לא מסיר לק. אני ממש לא ממליצה על אצטון, הוא לא טוב, פשוט קניתי אותו ולפני שידעתי. אוקיי, אז אתן מורידות אני כבר הורדתי, אתן מורידות את הלק. אוקיי, ואז מגיע השלב. לפני שאתן מורחות לק תמיד, אבל תמיד אתן חייבות למרוח את המחזק, כי הוא עוזר על שמירת האצבעות, הוא מחזק אותן, והוא גם שומר על הלק מרוח הרבה יותר זמן. אז כאן אין מה לדבר על למרוח לק טוב יותר או רע יותר, פה אתם יכולים למרוח. הטעות הנפוצה של בנות שהן מתחילות לצבוע מהיד על היד שהיא יותר חלשה. תמיד אני ממליצה להתחיל לצבוע עם היד היותר חלשה, בגלל לא עם היד על היד היותר חלשה, בגלל שזה הרבה יותר, זה עוזר לכם, כי אחר כך אתן מתחילות, הכל אצלכם מתחיל למרח, וזה ממש לא נוח. אוקיי, אז הנה אני אמרח, אין פה מה לטעות. אוקיי, מרחתי את זה, הנה, אתם רואות, וסגרתי. אחר כך אתן מרחות על היד השנייה, אני לא אמרח. אחרי זה אתם מחכות כמה זמן שזה יתייבש, אצלי זה כבר די יתייבש. ואיך אתן מורחות? אז שוב פעם אתן מתחילות עם היד החלשה למרוח, בשביל שאחר כך יהיה לכם הרבה יותר נוח למרוח עם היד החזקה. אז תמיד הרבה יותר קל להתחיל מהאמצע של הציפורן. אתם מתחילות מהאמצע ומורחות יותר לצדדים. עכשיו, אולי זה לא יצא לכם כמוני, אבל בכל זאת זה לוקח קצת אימונים. אם אתם רואות מה מתקבל. למרוח לק זה בסביבות בערך 3 דקות, פחות. אני לא מציעה לעשות את זה מהר, ואני מציעה לעשות את זה לאט, וזה לא בשביל כזה להראות עד כמה שאת מהירה וזה. עדיף שתעשי את זה לאט ובקפדנות מאשר שתטעי ואחר כך תצטרכי להוריד את זה וזה. אם נמרח לכם נשאר אתן לוקחות את הציפורן ולא מורידות את זה. זה כלב שלי. אוקיי, אז זהו. עכשיו סיימתם, והנה זה מה שמתקבל. זה יצא נורא יפה, נורא נקי. אם אתן ממש רוצות לעשות משהו מיוחד, אז אם ממש אתן כאילו מתקדמות כבר, אתן יכולות לקחת מברשת ולצייר על זה פרח. עכשיו, לא יצא לכם בפעם הראשונה, אבל אתן יכולות לקחת צבע יותר תמיד הרבה יותר צריך, ולמרוח את זה פרח, פשוט לעשות פרח באיזה צורה שאתן רוצות, וזה הרבה יותר קל. אצלי אני לא קניתי משהו שהוא מיוחד, קניתי ב5 שקלים מברשת, היא מאוד נוחה וזה. זה לק שעולה 5 שקלים. המחזק עולה בערך 18 שקל, 20. זה עולה 10 שקלים. ואצלי יש חבילה כזאת שזה עם כאלה, שזה עולה בערך
לא יודעת כמה, בסביבות ה-50 שקלים. וזהו, וזה מה שיוצא, וזה ממש יפה. זהו. אז תנסו.